אנחנו נמצאים כאן בנשף סיום של תיכון אורט הפרידר באשקלון. בואו נראה מה יש לחבר'ה להגיד. ערב טוב, מה העניינים? ערב טוב! שכבת נון גימל! איך קוראים לך? רוני! ואיפה? באיזה כיתה למדת? מה? איזה כיתה למדת? י' ב'? חמש! כיתה טוב! המצטיינים של השכבה! וזה הכחב! אין על האפטר בקיצור, זאת אירוני הסייג, היא ילדה טובה, היא לא שותה. אבל תאמין לי, האפטר זה אחד הדברים. ערב טוב. ערב טוב, מה שמח? בסדר, מה העניינים? מצוין. בואי תציגי את עצמך. אני חושב לי, אין לך הנאה בתי. בואי. ואת מי? נכון, עשיתי. היי. מחזור נון גימי. אני אליסה. אני אוהבת אתכם. לא היה כמוכם ולא היה כמוכם. אנחנו אוהבים את רבתים! וואו! שכבה יקרה, באמא שלי אוהב אתכם. אני מבואס סרטר שנגמר, אבל ננצל את היום הזה עד הסוף. אין דברים כאלה, אין, אין, אין. מבטיח לך, הדבר הכי טוב בעולם, מי שלא נהנה, אני לא יודע, אין דבר כזה. אין דבר כזה. מה
מה אתה רוצה לאחל לשכבה שלך בהמשך הדרך? בעזרת השם, כולם יצליחו בחיים החדשים שלהם. וכל מה שידיהם, שיצליחו בחיים. ביי, אמא. אני אוהב אותך. תהנו, תהנו, רק תהנו. תנצלו כל רגע בחיים. ערב טוב, מחזור נון גימל. היה מעולה וטוב שהיה, והיה לנו את האפטר הכי טוב בעולם ואת המסיבת סיום הכי מעולה ש...